ביחד נציין את היום הלאומי לפתיחות בבנייה בכל רחבי ישראל, עם מערכי הסברה מיוחדים באתרי הבנייה, אירוח סטודנטים ובני נוער, פעילות לציבור הרחב, ואפילו חיבוק לעובד הזר של ילדי בתי ספר יסודיים, במגזר היהודי ובמגזר הערבי. כשמדובר בחיי אדם, כולנו שותפים לבטיחות. וכשכולנו שותפים, הבנייה איכותית ואמינה לאורך שנים. גם אני שותף לבטיחות בבנייה. אני כמאן שריק לאמן ולאמן פי למבנה. ומי יודע כוני לאמשם פוזר. יא תוז'ה וצ'סטוויו. גם אני שותף. חברות בנייה, רוצות להיות שותפות אמיתיות לבטיחות? הצטרפו לפעילויות ביום הלאומי לבטיחות בבנייה.